ילדים יקרים, אנו ממליצות להכין את היצירות בליווי ההורים. צפייה מהנה! שלום לכולם, לי קוראים מור. ולי קוראים שעיה. וברוכים הבאים למסיבת יצירה ספיישל חגים! והיום נלמד אתכם להכין יצירה מהממת לכבוד ראש השנה. אז בואו נתחיל! חג שמח, שעיה. חג שמח, מור. וחג שמח לכם. מור, מה את הכי אוהבת בראש השנה? אני אוהבת שכל המשפחה מתכנסת ביחד, ואנחנו אוכלים ארוחה משפחתית כזו, והשולחן מסודר נורא יפה. שעיה, מה את אוהבת? נכון שלכל חג יש את המאכלים המיוחדים שלו? נכון. אז אני מאוד אוהבת בראש השנה את המאכלים. אני נורא אוהבת פוח בדבש, ואני מאוד אוהבת רימון. זה מאוד טעים. נכון. והיום נלמד אתכם להכין ברכה לראש השנה! הברכה שלנו עטופה בסרט סטן ורדרד. כשפותחים אותה מגלים זר לבבות חגיגי במיוחד. עם מטבע מגרדים את הלבבות ומגלים את כל הברכות. אז מה צריך בשביל היצירה המהממת שלנו? בריסטולים צבעוניים, עיפרון, טוש שחור, מכחול, נייר דבק רחב, סבון כלים, צבע אקריליק, מספריים, דבק סטיק, מנקה מקטרות, דבק נוזלי, סרט סטן ומטבע. אז כל החברים שלנו כאן. מה את אומרת, מורי? נתחיל להכין את היצירה? יאללה בלגן! אז קודם כל, אנחנו ניקח בריסטולים צבעוניים. יש לנו ורוד, יש לנו צהוב, יש לנו אדום, יש לנו כתום. תבחרי שני צבעים. איזה צבעים את רוצה? אני בוחרת ורוד ואדום. אז עכשיו אנחנו ניקח עיפרון ונצייר על הבריסטול לבבות בגדלים שונים. אנחנו בעצם מכינות זר לבבות, ועל כל לב יהיה איחול שונה. שעיה, את רוצה לספר להם למי אנחנו מכינות את הברכה שלנו? בטח. את הברכה שלנו אנחנו מכינות לחברה משותפת שלנו, שקוראים לה יהל. וחגגנו ליום הולדת במסיבת פלאפי בוש, בעונה של היום הולדת, והיא חברה ממש טובה שלנו, אז רצינו לעשות לה ברכה לשנה החדשה. ואתם יכולים לעשות את זה גם לבני משפחה, לחברים, כמו שאנחנו עשינו. שעיה, מה את רוצה לאחל ליהל? אני חושבת בריאות, שמחה, אושר, שנעשה הרבה צחוקים ביחד. אני נראה לי פה, על הוורוד אני אכתוב את הפתיח של הברכה, נגיד ליעל אהובה, רצינו לאחל לך לשנה החדשה, ואז על כל לב אנחנו נכתוב יחול אחר, ואז היא תצטרך לגרד ולגלות מה כתוב. מגניב. אז אני לוקחת טו שחור, ואני מתחילה לכתוב על כל לב ברכה אחרת. עכשיו אני אכתוב אושר. אז על לב אחד אני כותבת אושר. ועל הלב השני אני כותבת שינה עשה בצחוקים. נכון, אחד הדברים שהכי כיף לעשות עם חברות זה צחוקים. מור, יש עוד משהו שאת רוצה לאחל ליעל? כן. אני רוצה לכתוב לה כיף ושתעשי הרבה יצירות מהממות. אני חושבת שזה ברכות ממש יפות. אז אני עומדת לכתוב על הלבבות שלי שמחה ובריאות. אני חושבת שזה מאוד מאוד כיף לקבל ברכת גירוד, כי אתה לא יודע מה כתבו לך, וזה נורא נורא מסקרן, ואתה מגרד ולאט לאט אתה רואה כל אות ואות, ולא חייבים לעשות את זה רק בראש השנה, אפשר גם בחגים אחרים. או ביום הולדת. אז עכשיו אני אכתוב על הלב הגדול הוורוד, ליהל האהובה. רצינו לאחל לך לשנה החדשה, ואז אני אעשה 3 נקודות. ואת כל הדברים שאנחנו כותבות עכשיו, תכף אנחנו נכסה עם תערובת מיוחדת שנסביר לכם איך מכינים עוד מעט, חוץ מהלב הזה, שהוא בעצם יהיה הלב שרואים אותו. עכשיו אנחנו הולכות לצפות את הלבבות שלנו במאסקינג טייפ. הנה, ויש לנו פה מאסקינג טייפ עבה, ככה שלא נצטרך לשים הרבה חתיכות. ויש לנו כבר רצועות שגזרנו מראש. תראי איזה שקוף ומגניב זה. ונצפה את הלבבות, אפשר לצפות אותם ביחד, אפשר לצפות את זה לחוד, אבל נכון. ביחד זה פשוט נגיד יותר. נגיד, יש לי פה רצועה שהיא גדולה, והיא מספיקה לי לצפות את שני הלבבות. ואנחנו שמות מסקינג טייפ, כי אם לא נשים מסקינג טייפ, החומר שלנו לא יעבוד, והוא ידבק לנייר, וזה בעצם חלק מהטריק שלנו.
אז אני סיימתי להדביק את הדבק. שיה, מה איתך? אני גם סיימתי, אז פחות דיבורים יותר לגזור? יאללה. אז אנחנו לוקחות את המספריים ובעצם גוזרות את הלבבות שהכנו. כן. אנחנו גוזרות את זה עם הסלוטייפ. נגזור, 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 נגזור. יופליך, אני סיימתי. ועכשיו הגיע החלק הכי כיפי. לצבוע! אז יש לנו פה סבון כלים וצבע אקריליק. אנחנו בחרנו בצבע אקריליק מין סגול ורוד. סגלגל ורוד רד. כן. הם יחסית באותה כמות. אנחנו לוקחות את הסבון כלים ושופכות. זה מזכיר לי קצת כמו דייסה מפלצתית כזו. לי זה מזכיר נזלת ברודה של מפלצות. נזלת. נזלת. ועכשיו אנחנו מערבבות. אנחנו מערבבות בזהירות כדי שהצבע לא ישפריץ לנו ככה. זה בעצם החומר שאנחנו נצפה איתו את הלבבות היפים שלנו. נכון. שיה, תערבב את זה עד שזה בעצם יהיה אחיד. אופ, אופ, שיה, שיה, בואו נערבב. אופ, אופ, שיה, שיה, בואו נערבב. אנחנו בעצם עכשיו צבות, ואנחנו עושות שכבה אחת, אבל בגלל שהצבע הזה הוא בהיר, אז צריך לעשות שכבה, ואז לחכות שזה יתייבש קצת, ואז לעשות עוד שכבה, כדי שזה בעצם יהיה אטום ולא יראו מה שכתוב. אז אני אתחיל לצבוע את הלבבות שלי. שוואי, שוואי, פלפלימוש, יאללה בלגן, אז בואי נלוש. היי, שיים, היי, שמור, פחות דיבורים, יותר לגזור. מסי, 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 בעת יצירה. מסי, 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 בעת יצירה. אז אנחנו סיימנו לצבוע, ויש לנו פה אחד שהכנו מראש, הוא כבר עם שלוש שכבות, והוא מאוד מאוד אטום, והוא כמובן יבש. אז אנחנו עכשיו לוקחות בריסטול לבן, ואנחנו נקפל אותו לשניים, ככה שיהיה לנו סגור כזה, יפה, יפה, יפה. אני מעדקת טיפה כדי שזה לא יקפוץ לי. ואז יש לנו כמו צורה של ספר. ועל פה אנחנו נדביק את הלבבות שהכנו. אז מור, מה את אומרת? נדביק? יאללה. אז אני לוקחת את הלב בדבק סטיק, ואני מורחת את הדבק על גב הלב. ואנחנו מדביקות את הלב על המקום שהוא צריך להיות בברכה. ועכשיו יש לנו אחד מוכן מראש עם כל הלבבות היבשים, גם עם הלב המרכזי של הברכה שלנו. אבל היא עוד לא גמורה, כמובן. צודקת. זהו, זה לא לבבות. אבל זה יכול גם להיות לבבות, אנחנו פשוט בחרנו זהר. אז אנחנו לוקחות את מנקה מקטרות, יש לנו פה בירוק בהיר כזה, ויש לי פה ירוק כשהוא מנצנץ כזה, והוא נורא נורא יפה. ועם המנקה מקטרות האלה אנחנו בעצם נעשה את הגבעול. אנחנו לוקחות את המנקה מקטרות אחד מכל סוג, ואנחנו מצמידות אותם ביחד, כן, ומלפפות אותם. שזה יצא מין צורה של כמו הממתק היפה הזה, מקל סבא. אז אני סיימתי וזה מהמם. ואני עוד מעט גומרת, וזה ממש יוצא גבעולי במיוחד. יש צורך כרגע רק בשני גבעולים, כי אנחנו בעצם הולכות לגזור אותם. אז אני אשים את זה ככה ואת תגזרי במקום שצריך, כאילו בסוף הנייר. בזהירות עם המספריים שלא תחתכו בטעות. כן, ואם אפילו קצת קשה לכם, אתם יכולים לעזר במבוקר אחראי. ונעשה עוד אחד? יאללה. יאללה. נעשה את הגבעול השני שלנו. אופליך. ויש לנו עוד גבעול אחד שנשים אותו כאן, ועוד גבעולון קטון שהוא למעלה. אז גזרתי פה עוד חתיכה קטנה לפה. אז עכשיו אחרי שתכננו איפה אנחנו שמות את הגבעולים שלנו, אנחנו מדביקות את זה עם דבק נוזלי. אנחנו עושות פס קטן על הנייר, פס ממש ממש דק. והנה הדבק בשביל הגבעול שלנו. אז הנה שיה תדביק עכשיו. ועכשיו את הגבעול השלישי. שימי. ואת הגבעול הרביעי. והאחרון והקטנטנון שלנו. נתין דבק, טינג.
נקודה, ונדביק. עכשיו אנחנו נשים ליעל מטבע, שהיא תוכל לגרד את ברכת הגירות שלה. אז אנחנו מדביקות עם סלוטייפ. ועכשיו אני כותבת, גרדו אותי, כדי שהיא תדע שצריך לגרד. גרדו אותי! וזה הרבה יותר נוח לגרד עם מטבע, כי לפעמים כשמגרדים עם ציפורניים זה נכנס בפנים וזה ממש לא נעים. אז ככה יצאה הברכה מהממת שלנו, ממש ממש יפה. אבל חסר עוד דבר אחרון, צריך לקשור את זה בסרט. אז יש לנו פה סרט סוטן, ונפתח ככה את הסרט ונשים את הברכה באמצע. אני בטוחה שתאהב את הברכה הזאת. אז בואו, אני צריך שתעזרי לי בלקשור את הברכה. ברור. אני צריכה שתשימי פה אצבע באמצע כדי שיצא לי קשר יפה. בדוק. ואני עושה שתי לולאות, לולאה אחת, לולאה שנייה. ואני אקשור עד שזה יהיה צמוד לאצבע של מור. צמוד, צמוד, צמוד. לא! איזה מושלם! תראו איזה יפה. אז נראה לי שאפשר להגיד. וואו! גמרנו להכין את היצירה שלנו. מקוות שגם אתם תנסו ותהנו. ואנחנו רוצות לאחל לכם שנה מהממת, ושתעשו מלא כיף ויצירות. אז צ'ינג צ'ינג גלו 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 גלו. ביי! ילדים יקרים, אנו ממליצות להכין את היצירות בליווי ההורים. צפייה מהנה! שלום לכולם, לי קוראים מור. ולי קוראים שעיה. וברוכים הבאים למסיבת יצירה. ספיישל חגים! והיום נלמד אתכם להכין יצירה מהממת לכבוד. סוכות! אז בואו נתחיל! מסיבת יצירה! חג שמח, שעיה. חג שמח, מור. וחג שמח לכם! שעיה, את יודעת שאחד הדברים שאני הכי אוהבת בסוכות זה לקשט את הסוכה שלי, ואני אוהבת שהסוכה שלי תהיה הכי צבעונית ומקושטת. גם אני מאוד אוהבת לקשט את הסוכה. אבל אני גם אוהבת מאוד שיש חופש, הוא ממש ארוך, ואז אפשר לעשות מלא דברים ולהכין יצירות, נכון. ולעשות מלא דברים שממש כיף לעשות. נכון. והיום, לכבוד חג הסוכות, ללמד אתכם להכין... מנורה לסוכה! המנורה שלנו היא גם קישוט מאוד יפה לסוכה. היא בצורת קובייה, שעליה חותמות מיוחדות, שעשויות מבצלים. וואו, איזה רעיון מגניב. אז מה צריך בשביל היצירה המהממת שלנו? נייר פרגמנט, בצל, מכחול עבה, צבע אקריליק בשני גוונים, מקלות ארטיק, דבק, עיפרון, חוט חזק, מספריים, ושרשרת נורות לד. אז כל החומרים שלנו כאן, מה את אומרת? שנתחיל להכין את המנורה המהממת שלנו? יאללה, בלגן. אז יש לנו פה נייר פרגמנט, שאיתו בעצם נעשה את המנורה.
אז בעצם מה שנשתמש עכשיו, אנחנו נשתמש בבצלים ונעשה טכניקה של חותמות. אז יש לנו פה בצל שחצינו לשניים. צריך לחתוך את הבצל ואז לתת לו יום או יומיים שהוא יתייבש, כי אם הבצל שלנו יהיה רטוב, אז החותמת שלנו לא תעבוד. ואנחנו בחרנו בבצל, אבל אפשר לעשות גם עם דברים אחרים, כמו גמבה, או תותים, או עלים, או פרחים, ואפילו אפשר גם עם עגבניה. בעצם עכשיו אלו יהיו בעצם החותמות שלנו. אבל רגע, בצל הוא עושה דמעות בעיניים, ואפילו שאני חותכת עם אמא סלט, אז הוא עושה לי קצת דמעות. אז הגיע הזמן ל... משקפיים! היי, שיה. היי, שמור. אז אחרי ששמנו את המשקפיים שלנו, אנחנו לוקחות צבע אקריליק. יש לנו צבע אקריליק בצבע ורוד בהיר כזה, ועוד צבע ורוד כהה. אנחנו הולכות לערבב את הצבעי האקריליק ביחד, כדי שיהיה לנו יותר מעניין ויפה. אתם לא חייבים בצבעים האלה, אנחנו בחרנו פשוט בצבעים האלה, כי אנחנו מאוד אוהבות ורוד. אנחנו לוקחות את המכחול, ואנחנו שמות את הצבע הוורוד כהה למעלה, ואת הוורוד בהיר למטה. אז אחרי שאנחנו מורחות את הצבע, אנחנו עושות חותמות ומקפידות שיהיה רווחים בין החותמות שלנו, שזה לא יהיה ממש צמוד. אז בואו נתחיל. יאללה. יאללה. זה ממש ממש כיף שיש דברים כמו בצל, שאפשר לעשות מיני דברים ממש ממש מגניבים בבית, ולא צריך ללכת לחנות ולקנות כל מיני דברים. זה בעצם חותמת שהיא תוצרת בית, שזה, יש את זה כמעט לכולם בבית, וזה ממש ממש מגניב. כשאתם מורחים את הצבע, אל תשימו שכבה עבה מדי. אני סיימתי לצבוע, מה איתך? גם אני. מוכנה לצלק? מוכנה לצלק. שלוש, שתיים, אחת, צלק! תראו את מה מניצלנו. סיימנו עם החתומות ותסתכלו, זה יצא ממש ממש מושלם, ואני אשים את זה עכשיו שזה יתייבש. ויש לנו פה מקלות ארטיק רגילים כאלה. אנחנו הולכות לעשות איתם 5 מסגרות, ואנחנו בעצם מניחות אותם אחת על השנייה בצורה של ריבוע. ועכשיו אנחנו נדביק. קודם אנחנו שמות את הדבק בשני הצדדים של המקל, ורק אחר כך אנחנו מדביקות. אז נדביק, נשים אחד פה. צריך לשים דבק רק על שני המקלות שהם בצדדים. צריך לתת לזה זמן להתייבש. אנחנו צריכות לעשות 5 מסגרות. אז הכנו מראש 5 מסגרות. אז יש לנו פה 5 מסגרות מוכנות. ויש לנו פה את הנייר שלנו שכבר התייבש עם הבצלים, הסגלגלים והרטרטים שלנו. ועכשיו אני אסביר לכם איך צריך לסדר את בעצם ריבועים שלנו. אנחנו צריכות רק 4 מסגרות, ואת החמישית אתם תכף תראו מה עושים איתה. אז אנחנו שמות את זה ככה בקצה ולמעלה, ואז אנחנו לוקחות את המסגרת השנייה, ואנחנו שמות את זה צמוד, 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 כמעט, כמעט נוגעות, אבל לא נוגעות לגמרי. וככה אני עושה עם כל 4. שימו לב שאנחנו מניחות את המסגרות לא על הצד שחתמנו עליו, אלא על הצד השני. ובעצם צריך להדביק את זה. ואחרי שמדביקים את זה, אז צריך לגזור פה ככה קו, כי יש לנו בעצם עודף של נייר. ולנו יש אחד שחנו מראש, שהוא כבר מודבק, גזור ויבש. אז בעצם, כמו שאתם יכולים לראות, השארנו פה לשונית, כדי שאנחנו נוכל לסגור את זה אחר כך. ועכשיו, אנחנו מקפלים 1, 2. ו3, ואז פה אנחנו שמות דבק כדי להדביק את הלשונית. לא הרבה, הנה ככה. פשוט פס דבק. ונסגור את הלשונית ונעדה קצת. אז זוכרים שאמרנו לכם שיש לנו מסגרת חמישית שאנחנו תכף נדביר לכם מה נעשה איתה? אז לקחנו את נייר הפרגמנט, מדדנו את הגודל, גזרנו כדי שזה יתאים לגודל, והדבקנו. וזה יהיה הבסיס של הקובייה התחתית. ובעצם, כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו לא עשינו את זה בדיוק באותו הגודל של המסגרת, כי אנחנו צריכות שישארו לנו פה שתי לשוניות כאלה, כדי שנוכל להדביק את זה ככה אחד לשני. אז מה את אומרת? תדביק? יאללה. אז אני מדביקה על הלשונית. לא צריך הרבה דבק ולא קצת, עוד פעם. מעולה. נדביק גם פה. בצד השני.
וצדיקי, אני מחזיקה חזק שלא ייפול. ותדוקי את זה כזה, ככה. וכמו שאתם רואים, אנחנו כמעט סיימנו. הדבר היחיד שחסר לנו זה בעצם חוט שנוכל לתלות את זה, שזה לא יהיה סתם קופסה. אז יש לנו פה חוט, ואנחנו נגזור חתיכה מספיק ארוכה שתהיה בעצם המתלה שלנו. בזהירות עם המספריים שלא תחתכו בטעות. אנחנו מכניסות את החוט ברווח שבין המקל לנייר הפרגמנט, ואנחנו קושרות קשר סבתא כפול כדי שזה לא ייפרם לנו. למה קוראים לקשר סבתא קשר סבתא? אולי כי פעם אחת הייתה סבתא שהיא סרגה שריג, ואז היא בטעות עשתה קשר כזה, ומאז קוראים לזה קשר סבתא, כי הסבתא הזאת התבלבלה. אז אני עשיתי קשר סבתא כפול בשני הצדדים. ונראו! עכשיו, הדבר האחרון שחסר לדבר המקסים והיפה והחתיכול שלנו, אורך של הצדדים. אז יש לנו פה לידים, תסתכלו. שלוש, הבא ו... דינג. זה כמו פיות קטנטנות כאלה שמוסות אור. אז צריך להכניס בפנימה שיהיה לנו בעצם, המנורה שלנו היא תהיה מנורה, ולא סתם קישוט. אנחנו הכנסנו את זה כזה במבולגן, לא סידרנו את זה או משהו, כי זה לא כל כך חשוב. תראו איזה יפה! נראה לי שאפשר להגיד... היצירה המהממת שלנו, מקוות שגם אתם תנסו ותהנו. אנחנו מאחלות לכם חג סוכות שמח, ומקוות שתכינו מלא קישוטים מהממים ויפים. אז צ'ינג צ'ינג, לא גלו גלו גלו. ביי! ילדים יקרים, אנו ממליצות להכין את היצירות בליווי ההורים. צפייה מהנה! שלום לכולם, לי קוראים מור. ולי קוראים שעיה. וברוכים הבאים למסיבת יצירה. ספיישל חגים! והיום נלמד אתכם להכין יצירה מקורית לכבוד חנוכה! אז בואו נתחיל! מסיבת יצירה! חג שמח שעיה, חג שמח מור, וחג שמח לכם! את יודעת, מור, שבחנוכה יש סופגניות, וסופגניות זה ממש טעים, ואפילו לסבתא שלי יש מתכון לסופגניות הכי טעימות בכל העולם. אני מאוד אוהבת בחנוכה להדליק את הנרות בחנוכיה, ואת יודעת, אני גם מאוד אוהבת את השירים של חנוכה. בחנוכה יש מלא שירים. נכון. והיום, לכבוד מסיבת החנוכה שלנו, אנחנו נכין... סביבונים טעימים! הסביבונים שלנו מתוקים במיוחד. ולקשט אותם זה כיף אמיתי. אפשר לצייר אליהם פסים של שוקולד או נקודות, וגם להוסיף סוכריות צבעוניות. אז מה צריך בשביל היצירה המהממת שלנו? מרשמלו, מקלות בייגלה, מכחול נקי, שוקולד מומס, נשיקות שוקולד, וסוכריות לקישוט מכל מיני סוגים. אז מה את אומרת שנתחיל להכין את הסביבונים המתקתקים שלנו? יאללה בלגן! אז דבר ראשון ייקח מרשמלו. אני בוחרת צבע צרוד. בא לי את המרשמלו הזה. אני בוחרת צבע לבן.
אז עכשיו אנחנו לוקחות את המרשמלו המקסים שלנו, ואנחנו לוקחות מקל של בייגלה, ואנחנו תוקעות אותו באמצע, אנחנו שמות פה יד, כדי שהמקל לא יצא החוצה, ואנחנו תוקעות אותו לא הרבה מדי ולא קצת מדי, גם כשלא יצא. אנחנו לא תוקעות אותו עד הסוף. כן, עד האמצע כזה. וככה זה יוצא. מור, מה את מתכננת לעשות על המרשמלו שלך? אני רוצה נקודות. מה את רוצה? אני חושבת שאני אעשה פסים. יאללה, עכשיו אני אקח את השוקולד, זה שוקולד מומס, וניקח מכחולים שנוכל לצייר על המרשמלו שלנו. אז אני פשוט טובלת את המכחול ועושה נקודה. איזה יפה, אם תעשי פה שתי נקודות זה יכול להיות כמו עיניים. נכון. איזה כיף זה לצייר על מרשמלו עם שוקולד ומכחול. אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות גם איזה דוגמה שאתם רוצים. אתם יכולים לעשות לבבות, אתם יכולים לעשות כל מה שבא לכם. וואי, מור, זה ממש יוצא יפה וחמוד כזה. תודה. זה ממש מרשמלו מנוקד. יופ, אני סיימתי את הנקודות שלי. ואני בינתיים אעשה פסים. ככה. אולי זה קצת נראה כמו צבע אקריליק חום, אבל זה לגמרי שוקולד טעים ומומס. אני ושם מאוד אוהבות מתוק, ואני בטוחה שכולכם אוהבים מתוק, אבל חשוב לא להגזים עם המתוקים. אנחנו מכינות את זה בעיקר בשביל הכיף. כמובן שנאכל את זה, אבל לא נגזים, כי זה לא בריא. אני סיימתי, את סיימת? אני סיימתי, והנה תראו איזה יפה יצא לנו. ועכשיו מה שאנחנו עושות, אנחנו צריכות לטבול את הלמעלה בשוקולד, ואז אנחנו נדביק כזאת נשיקה משוקולד, שזה יהיה כזה, כן. כמו סביבון כזה. כזו טיפה כזו. חמודשיק, אתה רוצה לטבול? כן, אני רוצה לטבול. לטבול, לא צריך לשים יותר מדי ולא קצת מדי. בעצם השוקולד שלנו הוא הדבק שמחבר בין נשיקת השוקולד למרשמלו שלנו. ואני מניחה אותו פה על המגש. מור, את רוצה את לעשות עכשיו? יאללה. עכשיו גם אני אטבול. וחבר את הנשיקה. וואי, מור, יצא לך מהמם. אני עכשיו שמה את הסביבון שלי ליד הסביבון של שיה, ואחרי זה אנחנו נכניס את זה לקירור כדי שהשוקולד יתקשה. שיה, בא לך שנכין עוד סביבון מתוק? יאללה, יאללה. אז הפעם, יאללה, תבחרי. אני בוחרת עכשיו לבן. ואני בוחרת עכשיו ורוד. אז ניקח מקל בייגלה. ונתקע אותו במרשמלו. אוי, זה נשמע קצת. כן, צריך להיות מאוד עדינים, כי אם נלחץ חזק מדי, הוא יכול להישבר. הנה, עשיתי. אז עכשיו עוד פעם נחבור על השוקולד המומס. ועכשיו אני רוצה לעשות עם סוכריות ורודות. ואני רוצה עם סוכריות צבעוניות, ואני רוצה לטבול רק חצי מהמרשמלו בתוך השוקולד. מה איתך, שיה? אני רוצה לטבול את כל המרשמלו בשוקולד. אז אני טובלת את המרשמלו בשוקולד בערך עד החצי. זה ממש יפה. השוקולד מבריק. ואני אפזר סוכריות. זה ממש כמו גשם של סוכריות מתוקות. יו, חבל שלא יורד ככה גשם לפעמים. גשם של סוכריות. איזה מגניב זה יכול להיות? לגמרי. אז בטעות שכחתי ושמתי קצת סוכריות על המקום שבו אני אשים את הנשיקה, אז עכשיו אני פשוט יוציא את זה עם המכחול. ואני אשים את הנשיקה. מהמם! סביבון, סוף סוף סוף. חנוכה, הוא חנצה! אוו! יוצא ממש טוב! תודה! אני אניח את זה לבוש. ועכשיו אני אתחיל את המרשמלו שלי. אז אני טובלת את המרשמלו שלי בשוקולד, כל הכיוונים. נראה מגרה. ואני מרימה, ניתן לו לטפטף כמה שאתה רוצה, סביבון חמוד. הלוואי שהיה גם גשם של שוקולד. בריכת שוקולד. כאילו, ליד הבא, אז היינו הולכות לבריכה, וכל בריכה עם מים, היה בריכה עם שוקולד. ואני אשים גשם של סוכריות, ניקח סוכריות ורודות. איזה יפה, שיה. תודה. גם לי עוד לא טיפה כאלה סוכריות, אז אני יכולה להזיז את זה עם הבייגלה ששברתי מקודם. יש לי זיתם של... אוי, נדלך! אוי! טוב, כנראה הוא היה צריך לנזול אותי פונת.
מה שמונת, מה שאתה עד היום? ואני אקח את הנשיקה של השוקולד, ואני אשים אותה כאן, ואשים את זה ליבוש. אז הנה הסביבונים המעממים שלנו. אנחנו עכשיו נשים אותם בקירור, כדי שהשוקולד יתקשה. ואנחנו הכנו עוד סביבונים, שהם היו כבר בקירור, והם כבר השוקולד הוא התקשה, והם ממש ממש יפים, תראו איזה מהממים הם. יש פה לבן עם פסים, ורוד עם פסים, יש פה ורוד עם נקודות, יש פה לבן עם נקודות, יש פה ורוד עם סקריות צבעוניות. אתם יכולים להתפרע, אתם יכולים אפילו לא לעשות דוגמאות כמו שלנו, אתם יכולים כן, אתם יכולים אפילו לעשות עם קוקוס, מה שבא לכם. אז אני אומרת, ניתן להם עוד קישוטון אחרון כזה? יאללה. אז אני רוצה סוכריות צבעוניות, סימו. אני רוצה סוכריות ורודות. מוכנה? יאללה. הנה, יש פה סוכריות צבעוניות וורודות. אז נראה לי שאפשר להגיד... וואלה! את הסביבונים המתוקים שלנו, ואנחנו מקוות שגם אתם תנסו ותענו. אנחנו מאחלות לכם חג חנוכה שמח עם הרבה אור וקצת שוקולד. אז צ'ינג צ'ינג גלו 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 ביו! ילדים יקרים, אנו ממליצות להכין את היצירות בליווי ההורים. צפייה מענה! שלום לכולם, לי קוראים מור. ולי קוראים שעיה. וברוכים הבאים למסיבת יצירה. ספיישל חגים! והיום נלמד אתכם להכין יצירה מהממת לכבוד. טוב בשבט! אז בואו נתחיל! חג שמח, שעיה. חג שמח, מור. וחג שמח לכם! מור, את יודעת שבט"ו בשבט שותלים שתילים, ואני מאוד אוהבת לשתול שתילים, כי זה מקשט את הבית ואת החצר, וזה בכלל מקשט את כל הארץ שלנו. נכון, גם אני מאוד אוהבת לשתול שתילים, ואני גם מאוד אוהבת פירות יבשים, ובמיוחד מישמיש. כן, מישמיש זה טעים. נכון. והיום נלמד אתכם להכין... עציץ פנדה! עציץ הפנדה שלנו עשוי מבקבוק פלסטיק, ויש לו פרצוף חמודי במיוחד. בפנים אפשר לשתול איזה שתיל שרוצים, וכיף לראות איך הוא גדל. אז מה צריך בשביל היצירה המהממת שלנו? בקבוק פלסטיק חתוך, צבע אקריליק לבן, טוש לורד שחור, לק ורוד, סול נצנצים שחור, מכחול, דבק, מספריים, אדמה, עד חפירה קטן ושתיל. כל החומרים שלנו כאן. אז שנתחיל לכן את היצירה המהממת שלנו, יאללה בלגן. אבל קודם כל אני חייבת להגיד לה שהכובע שלך ממש יפה. תודה, גם החולצה שלך מדהימה. תודה. אז קודם כל ניקח בקבוק שחתכנו אותו ונעזרנו במבוגר אחראי שיחתוך לנו אותו, כי זה מסוכן וזה יכול לעשות פצעים. וגם למטה לא כל כך רואים את זה, אבל יש לנו שני חורים שגם מבוגר אחראי עזרנו לעשות אותם. כי בעצם מה שיצר שהמים שנשקיע אותו יתנגזו למטה. כי אם הם לא יצאו, אז העציץ שלנו יהפוך להיות רקוב, ואנחנו לא רוצים שהוא יהיה רקוב. נכון. אז כמו שאתם יודעים, אנחנו מכינות עציסון פנדה,
ופנדה הוא בצבע שחור לבן, ויש לנו פה צבע אקריליק לבן. ואנחנו עכשיו לוקחות את הבקבוק שלנו, ואנחנו צובעות את כולו בלבן. יותר נוח להפוך אותו ולצבוע אותו. שיה, את מוכנה לצבוע? יאללה. צינג צינג. יאו. שיה, את אוהבת פנדה? אני ממש אוהבת פנדה, אבל אף פעם לא ראיתי דוב פנדה. גם אני תמיד ראיתי ביוטיוב או בגוגל, וזה חיה גם כזו מתוקית כזאת ופרוותית. חמודה. באופן כללי, קשה קצת לצבוע את הבקבוק הזה, כי הוא כל הזמן זז, אז אפשר פשוט לשים את האצבע במרכז פה באמצע, ואז יהיה יותר נוח לצבוע את זה, ומקסימום אפשר אחרי זה לנקות את היד, ולעבור על איפה ששמתי את האצבע. או, צבעת אותי בטעות. טוביש בתגיע, חג ליצירות. היי, טוביש בתגיע, חג ליצירות. אז אנחנו עכשיו עוד הרגע גומרות לצבוע את השכבה הראשונה, אבל אם אתם רואים שזה לא מספיק כתום לכם, אתם יכולים לעשות עוד שכבה. והנה, אנחנו מסיימות את הצביעה. אנחנו ניתן לזה להתייבש משהו כמו שעה בערך, והכנו אחד מראש, הוא כבר יבש. אז בואו נדיב את זה וניתן לו להתייבש. אז יש לנו פה אחד שהכנו מראש, הוא צבוע והוא יבש והוא לבנבן, והוא בדיוק אותו דבר כמו זה, רק שהוא יבש. נכון. ועכשיו, יש לנו פה סול נתנצים שחור, שממנו אנחנו נעשה את האוזניים של הפנדה ואת הידיים של הפנדה. אז מה את אומרת, מור, מה את רוצה לעשות את האוזניים או את הידיים? את הידיים. בסדר, אז אני אעשה את האוזניים. יאללה. יאללה. נגזור. תראה שזה כיף. הנה. אז אני עושה את האוזניים עכשיו של הפנדה. אנחנו רוצות שיהיו לו אוזניים חמודות כאלה ויפות. אז אני עושה מין חצי אליפסה כזאת לכל אוזן, אליפסה עיגולית כזאת. אז אני אגזור. הנה אוזן אחת. ואז יש לי שבלונה וזה בכלל טוב, אם אתם רוצים לעשות דברים שהם באותו גודל. ועכשיו אני אגזור את זה ויצא לי אותו גודל. אז בינתיים אני גוזרת את הידיים בצורה של מגף שכל הפינות שלו מוגלות. אני לא עושה את זה גדול מדי כדי שזה יתאים לבקבוק. אז הנה. ועכשיו אני הופכת לצד של הנצנצים, כי זה בעצם כמו שאני מסתכלת במראה, אז אני רואה את עצמי, אבל הפוך. אז אני רוצה שהידיים יהיו הפוכות, כי הם משני הצדדים. אז עכשיו אני פשוט משתמשת בזה כשבלונה כמו ששיה עשתה, וגוזרת. אנחנו חושבות שהציץ בצורת חיה זה ממש חמוד, אבל אתם יכולים לעשות גם כוכבים ולבבות וכל מיני דברים אחרים. אז אני סיימתי לגזור את הידיים שלי, הנה. זה נראה כמו שני מגפיים כאלה מתוקים, הנה. ואני מסיימת לגזור את האוזן השנייה. תראה, יש לי אוזניים. את ממש היה הפנדה. אז מה את אומרת, שנדביק? יאללה. יאללה. אז יש לנו פה דבק נוזלי. בואי נשכיב את זה שיהיה לנו יותר נוח. ועכשיו אנחנו נשים דבק על הצד המנצנץ, פס למטה. אז אנחנו רוצים לשים פה לא המון דבק כדי שזה ידבק, אבל שזה לא ייזל. אז אני עכשיו שמה את הדבק על הצד הפנימי, כי אנחנו רוצות שהצד המנצנץ יהיה כלפי חוץ. ומה את אומרת, נדביק? אז אני קודם אשים את האוזניים. חשוב שנכון לכל הבקבוקים יש כזה דברים כאלה שנראים קצת כמו רגליים, אז אנחנו רוצות ששני אלה יהיו מקדימה, כזה יכול להיות הרגליים של הפנדה שלנו, החמוד. אז פה זה טוב. אוקיי, מצוין. ונשים עוד אחד, ואני יכולה להחזיק. נלחץ על זה קצת, כדי שזה יתייבש. עכשיו אני אדביק את הידיים. זה בצד הזה. אני אומרת טיפה יותר נמוך כדאי. וטיפה יותר בפנים, הנה, ככה. אני שמה את הידיים כאילו הן מחבקות את הבקבוק, ככה. אז עכשיו אני לוקחת את הטוש, ואני מציירת שתי אליפסות עקומות, שהן בעצם יהיו העיניים שלי. ועכשיו אני עושה עיגול באמצע. העיגול יישאר לבן, ואת כל היתר אני צובעת בשחור. אז אני סיימתי. עשיתי לו. איזה יפה. תודה. ועכשיו את רוצה את לעשות את האף? כן, אני אעשה את האף ואת הפה. האף שלו, אנחנו רוצות שזה יהיה לב כזה, כי זה הפנדה החמוד. נכון. אז אנחנו נעשה את האף שלו בצורת לב, ואז הוא יחייך גם.
אז אני אעשה פה לב מתוקי כזה. איזה יפה שהיה. תודה. עשיתי פה את הלב, ועכשיו מפה אני אעשה שני חיוכים כאלה. חיוך לימין וחיוך לשמאל. ועכשיו יש לנו פה לק ורדרד כזה, ובעצם איתו אנחנו נעשה שני עיגולים בלחיים, כדי שהוא יהיה כאילו מסמיק כזה וחמוד. אז עכשיו אני אעשה לו לחי אחד, אני אעשה לו כזה צ'לק קטן. אחת. והנה השנייה. איזה יפה! ויצא לנו פנדה מהמם! אתם יכולים אפילו להשתמש בו בתור כלי לטושים או אפרונות, או סתם להשאיר את זה ככה ליופי. אנחנו פשוט רוצות, בגלל שזה ט"ו בשבט, אנחנו רוצות לשים בו אדמה ושתיל. אז יש לנו פה אדמה, יש לנו פה כף, אז אני אמלא את עציץ הפנדה החמוד שלנו באדמה. אתם יכולים לעשות את זה עם אדם, אבל אנחנו עושות את זה עם עץ כזה קטן וחמוד. נאכיל אותו באדמה, שיוכל, הוא כבר רעב, אנחנו צריכים שיהיה לו בטן מלאה, שלא יהיה רעב. שימו לב שאתם לא דוחסים את האדמה יותר מדי. נשים אחד אחרון. כן. ואופסי. אז עכשיו, אחרי שמילאנו את האדמה שלנו, אנחנו ניקח את השתיל שלנו. מה? יאללה, תתפרק לנו. איזה חמוד! שלא יסתיר את האוזן החמודה, ואפשר לסדר אותו ולייפייף אותו בפנים. ועכשיו צמח לפנדה שלנו שיער. ירוק. אבל הוא חמוד. אז נראה לי שאפשר להגיד, וואלה! עציץ המהמם שלנו, ואנחנו מקוות שגם אתם תנסו ותהנו. תכף אנחנו נכין עציץ מפירות יבשים עם אננס, חמוציות וצימוקים. אז אנחנו מאחלות לכם שיהיה לכם ט"ו בשבט שמח, ותשמרו על הטבע שלנו. אז צ'ינג צ'ינג גלו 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 ביי! ילדים יקרים, אנו ממליצות להכין את היצירות בליווי ההורים. צפייה מהענף! שלום לכולם, לי קוראים אור. ולי קוראים שעיה. וברוכים הבאים למסיבת יצירה. ספיישל חגים! והיום נלמד אתכם להכין יצירה ממש מגניבה לפורים! אז בואו נתחיל! חג שמח, שעיה. חג שמח, מור. וחג שמח לכם! שעיה, מה את הכי אוהבת בחג פורים? אני הכי אוהבת את התחפושות, אבל בכלל זה חג שהוא שמח וצבעוני וססגוני ומקורי, וזה חג ממש ממש כיפי. מור, איזה מהתחפושות שהתחפשת אליהן את הכי אוהבת? את האמת שאני אוהבת את כולן. התחפשתי ללגו, למוכרת ממתקים ואפילו לנתנת. נתנת, יואו, זה מגניב.
בשנים האחרונות התחפשתי לתחפושות שאני הכנתי בעצמי ולא קניתי, כי אני אוהבת תחפושות מיוחדות ומקוריות, ואם נגיד אני הולכת לחנות וקונה תחפושת, אז יכול להיות שיבוא ילד אחריי ויקנה את אותה תחפושת, ואני לא רוצה. אני אוהבת שיש לי תחפושת מקורית. והיום, לכבוד פורים, נלמד אתכם להכין משלוח מנות! משלוח המנות שלנו מקורי במיוחד. ובצורת כדור פורח שבתוכו אפשר לשים אילו ממתקים שרוצים. וגם לא לשכוח הפתעות קטנות. אז מה צריך בשביל היצירה המהממת שלנו? כוס חד פעמית גדולה. קשיות צבעוניות. בלון. וושי טייפ. מספריים. נייר גרוס. דפים צבעוניים. חוט. דבק סטיק. ממתקים שואבים. והפתעות קטנות. כל החומרים שלנו כאן. אז שהיה שנתחיל להכין את היצירה שלנו, יאללה בלגן. אז מה שנצטרך, אנחנו צריכות את הכוס, שהיא בעצם קצת קערה כזה, היא בין כוס לקערה. שהיא גם קערה. כוס קערה. כן, ואפשר למצוא את זה בחנויות שיש בהם כלים חד פעמים, ויש כל מיני דוגמאות וכל מיני צבעים, ומלא דברים ממש מגניבים. אז עכשיו אנחנו לוקחות את הקשיות האלה. אנחנו בחרנו בהדפס הזה. זה בעצם בצבע טורקיז, בעיר כזה עם נקודות לבנות. ועכשיו יש לי פה חתיכות וושי טייפ גבורות שגזרתי מראש. ואנחנו נדביק אותן לכוס הגדולה שלנו. נכון, אנחנו מדביקות את הקשית מבפנים. ככל שנשים את הקשית יותר בקצה, אז היא תהיה יותר גבוהה. אז הנה, אני מדביקה את הקשית הראשונה. שהיה פעם היית בכדור פורח. כן, אני הייתי פעם על כדור פורח, שביום הולדת שלי, ביום הולדת 9, אני וההורים שלי נסענו לכדור פורח, וזה היה ממש מגניב, זה היה אפילו טיפה מפחיד, כי זה היה ממש גבוה. אני לא הייתי בכדור פורח, ואני מאוד רצה, פשוט אמא שלי קצת מפחדת. אז כרגע עוד לא הייתי, אבל אולי בעתיד. אני עכשיו מדביקה את הוושי טייפ, ואנחנו משתדלות שהמרחק בין קשית לקשית יהיה שווה. עכשיו אני אדביק את הקשית האחרונה. ויש לנו פה שלונקלים צהובים. שיה, גזרת כבר את השלונקלים? וואו, שכחת שגזרנו אותה כבר מראש? גזרתי כבר את השלונקלים. אז יש לי פה שלונקלים צהובים כאלו, שאנחנו נניח אותם בתוך משלוח המנות, כדי שיתנו נפח לכל הסוכריות וההפתעות שנשים בפנים, כדי שהם לא יצנחו למטה. ואנחנו רוצות גם שהשלונקלים האלה קצת יראו ציצו, אותו בטיפה. כי זה, הם מאוד חמודים ויפים. נראה לי שככה זה טוב? כן. מעולה. אז במשלוח מנות נוהגים לשים כל מיני ממתקים מתוקים כאלה, ואוזני המן כמובן, ואנחנו בחרנו לשים רק מרשמלו, ושני אורחים קטונטונים, שמוליקאז' ושמולוז'. אלו החברים המהממים שלנו. נכון. שהם יהיו בתוך המשלוח מנות. מה קורה? הכל בסדר. יואו. אומייגאד. למה התחפשת בפורים? אני התחפשתי לחילזון. יואו, איזה תחפושת מגניבולית. תודה רבה לך. אז עכשיו אנחנו נשפוך את מרשמלו. יש לנו גם מרשמלו קטנים, גם מרשמלו גדולים. גם בצבע לבן, גם בצבע ורוד. ואתם רואים איך השלונקלים האלו כבר נותנים לנו הרבה נפח. ועכשיו נשים את החברים שלנו בתוך המשלוח. רגע. מנות היפה, כי תמיד זה כיף לקבל במשלוח מנות גם הפתעה. אז תראו, חבר שלי אוכל מרשמלו. הנה שלי, תראי שלי שעת בסירה. הנה, הנה, הנה. והנה הם נכנסים פנימה. ועכשיו אנחנו לוקחות את הבלון, שהוא בעצם יהיה הבלון של הכדור הפורח. אז אני אנפח אותו. הוא החליט שהוא רוצה לרחף טיפה. אולי זה ימתחי אותו ויהיה לך ככה ללב. טוב, נמתח אותו שיעשה יוגה. ואפשר נפח. ככה זה טוב, אני חושבת, לא? כן. אז אתם יכולים לבחור איזה צבע של בלון שאתם רוצים, ואתם יכולים אפילו לקחת איזשהו בלון, נגיד ירוק, ולצייר עליו פרצוף או כל מיני פרחים, אבל תדערו שזה לא יתפוצץ לכם. אנחנו בחרנו בצבע ורוד. וסיימתי לנפח את הבלון שלנו, שהוא בעצם הכדור
של הכדור הפורח שלנו, ויש לי פה חתיכות וושי טייפ שגזרנו מראש, אז עכשיו אני מדביקה את הדבק על הבלון. שימו לב שאני לא שמה את הדבק ממש ממש למעלה. ועכשיו כבר נהיה לנו מין סוג של כדור פורח, הוא עדיין לא מוכן לגמרי. הוא מתחיל כבר לקבל קצת את הצורה שלו. נכון. ועכשיו אחרון חביבון. לא, זה כדיף. שיה, את מכירה את זה שלפעמים בכדור פורח יש כזאת שרשרת גלים? כן. אז זה מה שאנחנו הולכות להכין עכשיו. אז יש לי פה שני דפים צבעוניים כאלה, איזה צבע את בוחרת? אני רוצה צהוב. אז אני אקח את התחילת, ואתם יכולים לבחור באיזה צבע שאתם רוצים, אנחנו בחרנו בצבעים האלו. ועכשיו אני אלמד אתכם שיטה ממש מגניבה, לגזור משולשים, שכאילו אפשר לקפל אותם ואז יוצא משולש. זה בעצם כמו צורה של יהלום כזה. ככה טינג, טינג. אז אנחנו לוקחות את הדף שלנו, ואנחנו פשוט נקפל חלק קטן, ונעשה כזה ככה עם האצבע, שישאר הקיפול. אז אנחנו לוקחות מספריים, וגוזרות משולשים. וגם השיטה הזאת יעילה כדי שהצורה של היהלום שלנו תצא סימטרית בכל הצדדים. אז אנחנו גוזרות משולש, ואז כשפותחים אותו יש לנו יהלום, שכמו שאמרנו יש טינג ועוד טינג. אז אנחנו נגזור עוד כאלה כדי שיהיה לנו לשים על השרשרת גלים שלנו. שיה, את אוהבת להכין משלוח מנות בפורים למשפחה או אולי לחברים? אני אוהבת להכין משלוחי מנות, זה ממש כיף, וזה ממש כיף גם לתת לאנשים אחרים. זה נותן הרגשה מאוד כיפית כזאת. זה כיף לתת למישהו אחר משהו שאתה הכנת. נכון. אז סיימנו לגזור, ויש לנו פה חוט כזה מאוד מאוד יפה. אנחנו לוקחות את הדבק, פותחות אותו, ואני מורחת על החלק התחתון של היהלום שלנו. אני לוקחת את החוט ואני מניחה אותו באמצע של היהלום. הנה. ומעדקת את החלק הגבוה יותר. ואני עושה אותו דבר עם יהלום בצבע אחר. בעצם אנחנו משתדלות שהרווח בין הראשון לשני יהיה אותו רווח כמו שנעשה בין השני לשלישי. הדבקנו כמה דגלים, אבל צריך להמשיך להדביק לאורך כל החוט, אבל אנחנו הכנו כבר אחד מראש. הנה. ויש לנו פה אחד שהכנו מראש. אפשר לצייר אוזני המן על הדגלונים, או לכתוב חג שמח, או לכתוב את השם של החבר שהם מביאים לו את משלוח המנות. ועכשיו, השארנו פה את הרווח בין הוושי טייפ לקש, כדי שנוכל לשים פה את הדגלים. אז יש פה דגלים. ואנחנו לא עושות את זה ממש בטוח, כי אנחנו רוצות שתישאר מין בטן שמנמנה והגלגלה כזאת. נסדר את זה ככה. ומה שנשאר אנחנו נגזור. מור, את רוצה לגזור? קיין. אז נראה לי שאפשר להגיד... וואלה! גמרנו להכין את משלוח המנות שלנו. מקוות שגם אתם תנסו ותיהנו. אנחנו מאחלות לכם חג שמח, צבעוני וכיפי. אז צ'ינג צ'ינג לו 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 לו. ביי! Yeah.
ילדים יקרים, אנו ממליצות להכין את המאכלים בליווי ההורים. צפייה מהנה. שלום לכולם וברוכים הבאים לדוכן של שיה ומור. פשן חגים! והיום נלמד אתכם להכין מנה מושלמת לחג הפסח. ונעשה מסיבה כיפית בדוכן. אז בואו נתחיל! חג שמח, שיה. חג שמח, מור. וחג שמח לכם. מור, מה את הכי אוהבת בחג הפסח? אני אוהבת שבליל הסדר מחביאים את האפיקומן, ואני גם לפעמים מוצאת אותו, אז זה כיף לי כזה לבקש איזה מתנה. מה את הכי אוהבת? אני הכי אוהבת בפסח את זה שזה באביב, ותמיד כיף לשבת בחוץ, ויש פרחים ומזג אוויר נעים. גם אני ממש אוהבת את האביב. והיום נלמד אתכם להכין פירמידת מצות! הפירמידה שלנו מתוקה ויפה. מורכבת משכבות של מצות משוקלדות, וביניהן פינוקי קצפת פלאפיים. ימי! אז מה צריך בשביל להכין את פירמידת המצות שלנו? מצות, סרגל, שוקולד מומס בקערה שטוחה, קצפת בשקית זילוף, וצ'וקולד צ'יפס לקישוט. אז כל החומרים שלנו כאן, אז שנתחיל שיה? יאללה. טוב, אז יש לנו פה מצות שהרטבנו אותן מתחת לברז ונתנו להם לנוח כזה בתוך מגבת, בערך 10 דקות כזה. כי בעצם אנחנו עומדות לחתוך את המצות, אבל אנחנו רוצות שהמצות יהיו לחות כאלו, כי אם הן יהיו קשות, אנחנו לא נצליח לחתוך את זה במדויק, בלי שברים, כן, דברים נכון. כאלו. אבל כמובן שהן לא יהיו לחות מדי, כי אז זה יתפרק לנו ויהיה יסתי, וזה לא יהיה כיף, רק ממש טיפה. לא. טוב, אז הפירמידה שלנו מורכבת מ5 מצות, אז יש לנו פה את המצה הראשונה שאנחנו לא נוגעות בה, אנחנו משאירות אותה כמו שהיא, כי היא הבסיס של הפירמידה. היא גם הכי גדולה. ועכשיו אני לוקחת את המצה השנייה בזהירות, נכון. וזו בעצם תהיה הקומה השנייה שלנו. עכשיו, אנחנו לא רוצות לעשות את זה באותו גודל, כי אנחנו רוצות שזה באמת יהיה פירמידה. אז אנחנו לוקחות סרגל וסכין, כמובן בזהירות עם הסכין, ואנחנו עכשיו בעצם עומדות לחתוך 4 סנטימטרים משתי צלעות צמודות. אז 4 זה כאן, ואני בעצם חותכת את זה. אתם רואים, נורא נורא קל לחתוך את המצה, והיא לא מתפוררת ומתפרקת. אוקיי, אז חתכתי 4 סנטימטרים, ואני אחתוך מצד השני. אפשר להשתמש בזה כשבלונה, כי זה בעצם זה 4 סנטימטרים, אז פשוט לשים את זה ככה, ולפי זה. שימו לב שאתם שמים את זה בצלע הצמודה, שלא בטעות יצא לכם איזו צורה אחרת. בגלל שאנחנו עובדות עם הסרגל על המצה, ואנחנו אוכלים את זה אחר כך, אז גם כמובן לשטוף ידיים, ואולי גם קצת לנקות את הסרגל. והנה אני סיימתי לחתוך, זו תהיה הקומה השנייה של הפירמידה שלנו, ויש לנו פה עוד 3 קומות שהכנו מראש, אז יש לנו פה 1, 2, 3, 4, וחמש. אז יש לנו פה את כל הקומות. פה הורדנו 4 סנטימטרים, פה הורדנו 8, פה הורדנו 12, ופה 16. עכשיו יש לנו פה שוקולד. הרבה שוקולד מומס, זה ממש בריכת שחייה אולימפית. ממש. כן, זה בוכטות. טוב, אז את השוקולד הזה המסנו במיקרו, ויש לנו טיפ בשבילכם. קוראים לזה שיטת הפולסים. פולסים. אנחנו בעצם מכניסות את השוקולד שלנו למיקרוגל, לבערך 20 שניות, מוציאות, מערבבות, רואות מה איתו, אם צריך, מכניסות עוד, וצריך. ככה, כל פעם 20 שניות. עד שאנחנו מגיעות למרקם הרצוי, שזה בערך ככה, לא להכניס אותו עכשיו לדקה שלמה, ומה שיהיה יהיה, וזה, כי הוא יכול להישרף. נכון. וזה פשוט לא הדרך הנכונה להמיס אותו. אז בעצם אנחנו הולכות לטבול את כל המצות שלנו. בתוך השוקולד. בתוך השוקולד הזה. ואנחנו קצת מתרגזות וקצת מכונות במצות האלה, שהן הולכות לעשות להתעטף. מקפיצות לתוך השוקולד. כן, אז אנחנו הולכות לטבול את המצות שלנו. אוקיי, יש לי הצעה. כן. בואי קודם כל נביא תבנית עם נייר אפייה, כדי שאחר כך נניח שם את המצות. אז יש לנו פה תבנית עם נייר אפייה. בואו נתחיל מהכי גדול. יאללה, ביחד. אנחנו לוקחות את זה בזהירות. טיפה לוחצות, שיתמלא ככה בכל המקומות, ונהפוך. זה בסדר? מותר להתלכלך. אומייגאד, ולהפוך. אז אנחנו בעצם ממסנו שוקולד מריר. זה לא כל כך משנה איזה שוקולד, אנחנו פשוט ממש אוהבות שוקולד מריר. ונוציא אותה בזהירות.
בזהירות, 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 בזהירות. ניתן לכל השוקולד הטעים הזה לטפטף, ונניח בתבנית. 3-4. בואי ניתן לי. בואי. כיף אצבעות, כיף אצבעות. כיף אצבעות. יאללה, מצה הבאה. נכניס, נטבול, נלחץ. נהפוך. ופלח. מצונת, אל תדאגי. לא נשאיר אף פינה לא משוקלדת. ולהניח. עכשיו למצה הזאת. אפשר לעשות כמה במקביל. אם קצת קשה לכם לשים את השוקולד, אתם יכולים להשתמש בכפית או בעזרת האצבעות, ונשארה לנו מצה קטנה, אחרונה. הדובדבן שבקוצפת. נעשה לו טיפול, ו... טוב, אז אחרי זה כל המצות שלנו מוכנות, וגם אני וסיה מאוד מסוקלדות היום. כמו המצות שלנו. נכון. אז אנחנו יכולות לשלוח את המצות שלנו. לא, לא, לא. טוב, אני יכולת לשלוח את המצות שלנו ל-20 דקות במקפיא. אז ביי ביי לכם. ביי יוש. ועברו 20 דקות. והמצות שלנו יפות ומסוקלדות כמובן. וגם אני וזה חזרנו טיפה יותר נקיות. חבל, דווקא ממש יחמיא לך שוקולד על האף. גם לך זה יחמיא. טוב. אבל אני חושבת שנצליח להסתדר בלי זה. נכון. אז אנחנו עכשיו הגענו לחלק שחיכינו לו כל הפרק. זה בעצם... לזלף! טוב, אז המצה הזו היא בעצם הבסיס של הפירמידה שלנו. הנה, כך היא נראית. ועכשיו אנחנו נתחיל לזלף. קדימה. אז יש לנו פה קצפת שהכנו אותה מחבילת אינסטינקט פורינג, שתי סמלת מתוקה ושתי כפות סוכר. אנחנו בערך הקטפנו אותה במיקסר על בערך 2-3 דקות כזה, על מהירות גבוהה. ויש לנו פה צנתר משונן, שהוא בעצם יעשה את הצורה שאנחנו רוצות, שהיא כזאת עולה למעלה מגניבולית. אז אני אתחיל. אני עושה לחיצה קטנה ומשחררת. לחיצה קטנה ומשחררת. רוצה גם לעשות? יש איזה רעש מספק. יאללה, בוא ננסה. יואו, זה יוצא ממש יפה. וואי, זה כיף. אני מאוד שמחה שאת נהנית, כי יש לנו עוד הרבה קומות לעשות. נכון. בבקשה. תודה רבה. ואנחנו בעצם עכשיו נמשיך את הקומה הראשונה. וואי, אנחנו עוד רגע קומות. כן, זה גם ממש כיף לזלף ככה. לזלף. לזלף. איזה מקצועניות. וואו, מור, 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 וואו. אז עכשיו אנחנו בצורה האחרונה. נעשה אותה ככה יפה, כי היא תהיה השורה של טבלות, וסיימנו! את הקומה הראשונה. כמובן. ועכשיו אנחנו ניקח את הקומה הבאה, שבעצם תהיה מעליה, נניח אותה בעדינות באמצע. בעצם מה שאנחנו הולכות לעשות זה לזלף את הקומה השנייה, לשים את הקומה השלישית. לזלף את הקומה השלישית, לשים את הקומה הרביעית. לזלף את הקומה הרביעית, לשים את הקומה החמישית, ולעשות זילופון אחרון לקומה החמישית. הדבן שבקצפת. נכון, ואז בעצם סיימנו את הפירמידה המדהימה שלנו. אז סיה, את מוכנה לזלף? יאללה בלגן! וסיימנו! אבל חסר עוד משהו קטנטן. טאץ' אחרון. נכון. אז יש לנו פה שוקולד צ'יפס. למה קוראים לזה שוקולד צ'יפס? כאילו מילא זה היה שוקולד בצורה של צ'יפ. כאילו מקלות כאילו. כן, אבל זה לא. סתם, אנחנו כן יודעות באנגלית. צ'יפ זה שבב, וזה כמו שבבים קטנים כאלה, וצ'יפס זה שבבים. שבבים. אז יש לנו שוקולד צ'יפס. אז טיפה נפוזר לקשת. אנחנו הולכות לפזר פה בעצם על המשטח שלנו, כדי שזה הוסיף לנו איזה... שוקולד צ'יפס. נצחים. ככה חופשי, בלי שום דבר מדויק יותר מדי, שיחסה את כל השטח שאין בו בעצם את הפירמידה שלנו. זה יעשה לנו את ההגשה קצת יותר חוגגית. הנה, ואנחנו ממש עוד שנייה מסיימות. כמה אחרונים יש לנו פה. ואחרון, פרום. ואחד פה, כמובן. אז הנה הפרמידה שלנו מוכנה ויפה ומוסולמת וגדולה כמובן וגבוהה ומתאימה לחוג הפסח. ולמסיבה שלנו אנחנו בעצם הכנו פירמידות כאלה קטנות.
קטנות, שיהיה ככה לכל ילד פירמידה משלו. נכון, וזה יצא כל כך עמוק. אז נראה לי שאפשר להגיד וואו! מסיבת הפסח שלנו. מקוות שגם אתם תנסו ותכינו את הפירמידה המשוקלולדת שלנו. ואנחנו מאחלות לכם חג פסח שמח. אז צ'ינג צ'ינג גלו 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 גלו. חג שמח! ילדים יקרים, אנו ממליצות להכין את המאכלים בליווי ההורים. צפייה מהנה! שלום לכולם וברוכים הבאים לדוכן של שעה ומור... פסל חגים! והיום נלמד אתכם להכין מנה מושלמת ליום העצמאות. ונעשה מסיבה כיפית בדוכן. אז בואו נתחיל! חג שמח שעיה! חג שמח מור! וחג שמח לכם! מור, מה את הכי אוהבת ביום העצמאות? אני אוהבת את הזיקוקים, כי תמיד אח שלי מרים אותי על הכתפיים ואז אני רואה הכי גבוה. מה את הכי אוהבת? אני גם הכי אוהבת את הזיקוקים, כי קודם כל הם פשוט מהממים וזה תמיד צבעוני ויפה נורא. וגם כי תמיד נשארים עוד מאוחר עם כל החברים והמשפחה. נכון. והיום נלמד אתכם להכין... כדורי שוקולד כחול לבן! כדורי השוקולד שלנו חגיגים במיוחד. הם מגיעים על מקל ומצופים בשוקולד ובסוכריות כחול לבן. ימי! אז מה צריך בשביל להכין את כדורי השוקולד שלנו? ביסקוויטים, שקית זיפר, 250 גרם שוקולד מריר מומס עם 250 מיליליטר שמנת מתוקה. מקלות, שוקולד מומס לבן וכחול. שקית זילוף וסוכריות לקישוט. טוב, אז כל החומרים שלנו כאן, שנתחיל, יאללה בלגן. אז יש לנו פה ביסקוויטים, הרבה ביסקוויטים. בסך הכל כל זה 500 גרם. ועכשיו אנחנו ניקח שתי שקיות זיפר. זיפר זה בעצם רוכסן באנגלית, וזה בעצם שקית שהיא אטומה לגמרי עם סגירה הרמטית, ובעצם זה שקית גם שהיא די יבה, ותכף שנרסק את הביסקוויטים, לא יעופו לנו כל מיני פירורים החוצה. אז בעצם בשיטה שלנו אנחנו שמות בשקית שלנו משהו כמו 4 ביסקוויטים, שיהיה לנו יותר קל לפצלח אותם. לפצלח אותם. אז בעצם כשסוקרים את השקית, שומעים מין טיקטוק כזה, אני אשמיע לך. ורק כשסוגרים אותה, ששומעים את הטיקטוק, אז יודעים שזה באמת נסגר. ובאמת גם אנחנו בודקות קצת ככה, לבדוק שבאמת אין שום חלק שלא טוקטק. ועכשיו בעצם אנחנו לוקחות מערוך, ואנחנו מתחילות לפצלח ככה את הביסקוויטים, אנחנו טיפה דופקות, ככה ממש בצורה כזו. הנה זה מתפצלח ממש מהר. ואפשר גם טיפה לרדד אותם כזה. כמה רעש. ממש, יש פה אתר בנייה. אני עכשיו בונה בית מביסקוויטים. עדיף שלא תעשו את המנה הזאת אם מישהו מהמשפחה שלכם יסן. כן, הוא נראה לי תורם. חיכיתי כבר מלא זמן שנעשה כבר בתוכנית כדורי שוקולד, כי זה ממש כיף לעשות את זה. זה אחד הדברים שהכי כיפים לעשות. אז אנחנו סיימנו, וזה בדיוק המרקם שאנחנו רוצות. יש פה קצת גושים קטנים ולא ממש פירורים מדי.
נכון, עכשיו אנחנו צריכות להמשיך לרסק ולפצלח את כל הביסקוויטים שלנו, אבל לנו יש כבר קערה שריסקנו ופצלחנו את כל הביסקוויטים שלנו, אז פלם, פלם, וואי, זה כבד. יו, כמה ביסקוויטים, וזה ממש... וואי, זה ממש מרגיש, מרגיש כמו חול בים. טוב, בואי נשים בגד ים. שי, זה לא נראה לך יבשושי מדי, כאילו. כן, זה אמור להיות כדורי סוקולד. אז עכשיו אנחנו בעצם נוסיף גנש. שזה בעצם שוקולד עם שמנת מתוקה, שממיסים במיקרו ביחד עם השמנת מתוקה, ויש פה 250 גרם שוקולד מריר ו-250 גרם שמנת מתוקה, ובעצם עשינו את זה בשיטת הפולסים, שבעצם אנחנו הכנסנו את התערובת שלנו ל-20 שניות במיקרו, ואז הוצאנו, הרבבנו, בדקנו מה קורה, ואז הכנסנו עוד פעם, עד בעצם שמגיעים למרקם הרצוי, כי אם נכניס לדקה וחצי ברצף, זה יכול להישרף או דברים כאלו. אז אנחנו מעדיפות לעשות את זה בשיטה הזו. אז עכשיו אנחנו בעצם נוסיף את זה, וזה יהיה ממש מפלי סוקולד. אז אנחנו מערבבות עם הידיים. אוקיי, מוכנה? אומייגאד. מור, אני יכולה בבקשה מורית? בטח, אני אעזור לך. אנחנו ככה עם המרית מוציאות את מה שנשאר בקערה, כי בעצם נשאר פה עוד המון שוקולד, שצריך קצת לעזור לו לצאת. הופה! ואם נשאר לכם קצת שוקולד בקערה, זה לא נורא, אפשר כמובן להסיר לחוקים. יו, זה טעים. בטירוף. אני אוהבת שוקולד ממש. שוקולד מעורר. גם אני. עכשיו הגענו לחלק הכי כיפי. ללוש. אז כמובן מפסילים סרבולים. וכמובן גם ששטפנו ידיים לפני, כל פעם לפני שעובדים במטבח, שוטפים ידיים. אז קדימה. ללוש. זה כל כך נעים. יואו, זה מריח אימא ואבא לה. וואי, זה מריח ממש טוב. וואי. אנחנו אוספות את כל הביסקוויטים מלמטה, שלא יהיה לנו ביסקוויט אחד שישאר בלי שוקולד. אתם יכולים לדעת שזה מתחיל להיות ממש טוב אם אתם מנסים לעשות כדור וזה נשאר באותה צורה. טוב, מור, אני חייבת. אני חייבת. אני גם. טוב, תחתי. אומייגאד, אומייגאד. ביי ביי, חברים, להתראות. זה פשוט מושלם, וזה גם מריח ממש טוב. וזה ממש טעים. ממש. מרגישים את הביסקוויטים כזה מתפתלחים. טוב, אז נראה לי שסיימנו ואפשר להתחיל לכדורר? אז אנחנו עושות כדורים לא מאוד גדולים. לא גדולים, בערך בגודל כזה. אפשר טיפה למוח את זה אם צריך, או על המשטח גם טיפה. ממש מה שצריך בשביל שיהיה לכם כדור עגלגל ויפה וחלוקלק וממש ממש מושלמי. אז הוא מוכן, אבל צריך להמשיך ולעשות כדורים מכל התערובת שלנו. נכון, ובגלל שכדורי השוקולד שלנו הם לא כדורים רגילים, הם כדורי שוקולד על מקרר, אז אנחנו צריכות לשלוח אותם למקרר לחצי שעה. אבל יש לנו כבר כדורים מקודרורים ומקורה. וכמובן לא לדאוג, זה לא כל הכמות שלנו, יהיה לנו עוד כדורים במסיבה שלנו. נכון. ועכשיו אנחנו עומדות לשים את המקלות, אז אנחנו לוקחות שוקולד, לי יש שוקולד לבן שצבענו בצבע כחול, היא מדינת ישראל, כחול לבן, כמובן עם צבעי מאכל מחומרים טבעיים בלבד, כי צבעי מאכל זה לא דבר כל כך בריא. וחשוב מאוד שתשימו לב שזה צבע מאכל שמותאם לשוקולד. אני את השוקולד שלי ישרתי לבן כמו שהוא, אז אנחנו ניקח ונטבול. עד כאן בערך, טיפונת אני מנגבת כי היה לי טיפה יותר מדי, ואני פשוט תוקעת. זה קצת קשה לתקוע כי הכדור קשה אחרי שהיה במקרר, אבל נראה לי שאנחנו מצליחות. השוקולד משמש לנו כדבק וככה המקל שלנו יהיה יציב. כמובן לא לתקוע את זה ממש עד הסוף כי אנחנו לא רוצות שהמקל שלנו יבצבץ מפה. אז אני אתחיל בכדור הראשון. אני בעצם אעשה לו ככה אמבטיה בשוקולד כחלחל. אני דואגת שכל הכדור שלי מצופה בשוקולד היטב, ואני מנגבת קצת, ועכשיו אני אפזר סוכריות מלמעלה. אני בחרתי סוכריות לבנות, אני לוקחת ומפזרת. וואו. וזה יוצא ממש מהמם וחמדמד. ואני אניח אותו על הצלחת. אז עכשיו גם אני אטבול בשוקולד הלבן שלי, גם בצורה סיבובית לצד, שהכל יהיה עם שוקולד. ממש כמו מערבולת בתוך השוקולד. ואני מנגבת
אז אני אבחר סוכריות כאלה. יאללה. ואני פשוט אפזר אותן. יואו, זה ממש ממש יפה. ממש הכדורים שלנו הפכים. זה פשוט יוצא מושלם וזה גם ממש מתאים ליום העצמאות. מור, עשית לו ממש פינוקיישן. כזאת אני מפנקת. מה את אומרת? ממש מתחשק לי לעשות עוד אחד. יאללה, גם לי. יאללה, אז ניקח כדור, בדיוק אותה הפעולה שעשינו מקודם, אנחנו לוקחות, תובלות, תוקעות. סייע, רוצה שנתחלף? יאללה, אז אני מביאה לך את המקל שלי. אני אביא לך את המקל שלי. ואני אביא לך את הסוקולד הכחול לחול. צלו בנבן. אז עכשיו אנחנו בעצם נטבול בצורה סיבובית. זה ממש יפה לראות איך כל הכדור מצופה בשוקולד. ועכשיו אנחנו רוצות לזלף לנו קצת על הכדור. אז יש לנו פה שקית זילוף ששמנו בשוקולד מומס. אני שמתי את השוקולד הכחול ומור את הלבן. ועשינו חור קטן ונתחיל לזלף. אני עושה מין פסים עדינדינים כאלה. מושלם. אז עכשיו גם אני אעשה, אני גם עושה פסים. אנחנו ממש ממש הפכים היום, אז אני עשיתי פסים עדינים בצד אחד, וגם בצד השני. אולי נוסיף קצת סוכריות. אני אוסיף קצת כוכבים על הזילוף. איזה חמורי. ממש בקטנה, לא יותר מדי, רק בשביל הטאץ'. טוב, אז אני סיימתי לשים את הכוכבים, ואני אשים את זה על המגע שלנו. אני חושבת שאני רוצה את שלי עדין כזה, רק עם... יאללה. אז יצא לנו פשוט מהמם, ולא פחות חשוב גם מאוד טעים. ואנחנו צעמנו לא לדאוג. נכון. יואו, הם כאלה יפים. טוב, אז נראה לי שאפשר להגיד... וואי! מסיבת יום העצמאות שלנו. מקוות שגם אתם תנסו ותכינו את כדורי השוקולד שלנו. ומאחלות לכם יום עצמאות שמח. אז צ'ינג צ'ינג גלו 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 גלו. חג שמח! ילדים יקרים, אנו ממליצות להכין את המאכלים בליווי ההורים. צפייה מהנה. שלום לכולם וברוכים הבאים לדוכן של שעה ומור. ספיישל חגים! והיום יש לנו פה מדורה לא ממש אמיתית. כי היום נחגוג את ל"ג בעומר. נלמד אתכם להכין מנה מושלמת לחג. ונעשה מסיבה כיפית מסביב למדורה. אז בואו נתחיל! חג שמח, שיה. חג שמח, מור. וחג שמח לכם! מור, מה את הכי אוהבת בל"ג בעומר? אני אוהבת את המדורה, ואני אוהבת גם את המשחקים שמשחקים חץ בקשת, ואני גם ממש אוהבת לאסוף עם החברים קרשים. מה את הכי אוהבת? אני הכי אוהבת את האוכל. אני אוהבת תפוחי אדמה כזה עם נייר כסף ששמים במדורה, ואז שפותחים אותם, יש עדים וזה רחי כזה. וגם אני אוהבת לצלות מרשמלו על האש, על המדורה, ושכל החברים באים, וזה תמיד נורא נורא כיף. וואי, גם אני. והיום נלמד אתכם להכין... קאפקייק מדורה! לקאפקייק שלנו יש שברי שוקולד בתור קרשים, קצפת צבעונית בתור להבה, וכמובן... מרשמלו! נראה אש. ימי!
אז מה צריך בשביל להכין את הקאפקייק שלנו? מאפין מוכן מראש. 250 מיליליטר שמנת מתוקה. כף סוכר. שתי כפות אינסטנט פודינג. צבעי מאכל בגווני להבה. אדום, כתום וצהוב. שקית זילוף. צנטר משונן. שברי שוקולד. קיסמים. ומיני מרשמלו. אז כל החומרים שלנו כבר כאן, אז שנתחיל? יאללה בלגן. טוב, אז דבר ראשון, אנחנו נתחיל מהקצפת שלנו. יאללה. אז יש לנו פה מיקסר ורדרד ויפיוף. וכמובן, כשמשתמשים במיקסר, נעזרים במבוגר, לא משתמשים במיקסר לבד. זה באמת מכשיר חשמלי ומסוכן, אז באמת באמת לעזר במבוגר. גם כאן מסביבנו יש מבוגרים. טוב, אז אנחנו נתחיל. יש לנו פה בצד את הצ'ופצ'יקון הזה, שאיתו אנחנו מרימות את המיקסר. ואנחנו משתמשות בוו מקציף מלון בשביל להקציף את הסומנת שלנו ולהפוך אותה לקצפת. אז יש לנו פה חבילה אחת של שמנת מתוקה, ונשפוך אותה לבפנים. לא! זה נראה כמו חלב. זה יותר סמיך מחלב. נכון. עד הסוף. אז עכשיו אנחנו נוריד את זה. וואפה. כמובן כל אחד והמיקסר שיש לו בבית, ובעצם אנחנו מקציפות את השמנת במהירות נמוכה. אנחנו מקציפות אותה לבד, ורק אז אנחנו מוסיפות את הסוכר ואת האינסטינקט פודינג. ניתן לה קצת לנוח לפני שהחברים יבואו. נכון, אנחנו מקציפות אותה במשהו בערך דקה כזה לבד. ניתן לה דקה לנוח. נכון. אז בואו נשים את זה על סטיין. וואפה. יאה! זה מקציף. הנה, והרעש מתחיל. זה ממש כיף לראות איך בהתחלה השמנת היא מורד לילה, ולאט לאט היא הופכת ומתנפחת. נכון. אז עכשיו אנחנו נוסיף כף אחת של סוכר, טיפה להמתיק. כמובן, אני מאוד מאוד נזהרת לא להכניס את הידיים לתוך המיקסר עמוק, אני על השפה. דרך אגב, כשאנחנו מוסיפות את הסוכר והאינסטינקט פודינג, השמנת לא אמורה להיות קצפתית במרקם שלה, היא עדיין אמורה להיות נוזלית, פשוט עם קצת בועות כזה. אז אין מה לדאוג. עכשיו אני אוסיף את האינסטינקט פודינג. זה שתי כפות. יש ריח ממש טוב, ונחכה עוד טיפונת שהאינסטנט פודינג ירד מהקצוות ונעלה את המהירות. ועכשיו אנחנו מעלות הילוך. מוכנה? שלוש ארבע. אומייגאד, יש פה השתוללות של קצפת. כאילו זה בהילוך מהיר. אוי, שקט, ברוך השם. אז בואו נורים את ה... וואפה, יש משהו שחובה לעשות. טעים. בטירוף. אז אני מוציאה את זה. בואו נעשה ככה. ויש לנו טריק קטן ללמד אתכם. כדי לדעת שהקצפת מוכנה, אנחנו בעצם הולכות להפוך את המיקסר. את המיקסר? את הקערה. ואם הקצפת לא צונחת לנו ונופלת, זה אומר שהיא מוכנה. אם היא מחזיקה מעמד, זה אומר שהיא מוכנה. ואם היא לא, אז זה אומר שהיא לא. אז בואו ננסה. מוכן! לדעתי הקצפת שלנו מוכנה ביותר. נכון. הטריק הוכיח את זה. הוכיח את זה. אז עכשיו נזיז את זה. חברי, כבר איתך סיימנו להיום. וואפה. וואפה למטה. בואי. אוקיי, אז הכתבת שלנו מוכנה ומזומנה, יציבה ויפה. אבל את לא חושבת שהיא קצת משעממת? כן, היא קצת לבנה כזו. אז מה שאנחנו הולכות לעשות, אנחנו הולכות לצבע אותה בצבעי להבה. אז יש לנו פה שלוש קערות, בכל קערה אנחנו נשים כתפת, וצבע מאכל. בסך הכל יש לנו שלושה צבעים, צבע אדום, צבע כתום וצבע צהוב. אז יש לנו פה לקי כאן. ובואו נתחיל לחלק. יאללה. ובוכת הראשונה. וואי, זה כל כך כיף. נכון. ועכשיו בוכת שנייה. יאו. איזה מרקם. כל כך כיף. זה כזה פופי ופלופי. טוב, אז את תמשיכי עם זה. ובעצם עכשיו אנחנו עומדות להוסיף לקצפת שלנו צבעי מאכל. כמובן שצבעי מאכל טבעיים. באמת זה חשוב, טבעי מאכל זה דבר לא בריא, אז אנחנו משתמשות בטבעי מאכל טבעיים בלבד. אז יש לנו פה טבעי מאכל אדום, כתום וצהוב. יש לנו פה שלושה שיפודים, כי אנחנו לא רוצות לערבב בין הצבעים. אנחנו בהתחלה נשים ממש ממש קצת על השיפודים, כי תמיד אפשר להוסיף, אבל אי אפשר להוריד. אז אני ראשונה, אני בוחרת את הצבע אדום.
יאללה. אז אני אקח את האדום ואת הקיסם, ואני טיפונת מערבבת, ולוקחת ככה בערך. וממש מנסה להוריד מהשיפוד כמה שיותר. טוב, אז סיימתי לשים, ואני מתחילה לערבב. אני מערבבת בתנועה של... חלק קוראים לזה קיפולים, חלק מעטפת. באמת, אני מערבבת את זה בעדינות כדי לא לשבור את הקצפת. אנחנו משתמשות בשלושה לקקנים, כי אנחנו לא רוצות שכל הצבעים יתערבבו לנו. יש לנו לקקן אחד לאדום, אחד לכתום ואחד לצהוב. להוסיף עוד? אני חושבת שזה יצא לך קצת ורדרדי. כן, אנחנו רוצות שזה יהיה אדום, אדום של מדורה. אדום בוהק. אני אוסיף עוד טיפה. וארבב. עכשיו זה נצבע ממש טוב. טוב, אז אני סיימתי, והצבע גם מתקעה אחרי כמה דקות. אז עכשיו אני אעשה גם, אני חושבת שאני אעשה את הכתום. יאללה. אז אני טובלת. ושלושה צבעים ביחד, זה יהיה ממש ממש מגניב, כי הם טיפה יתערבבו אחד עם השני, וזה יהיה ממש כמו לאהבה אמיתית, וזה יהיה מגניב. אז אני אשים את זה ככה באמצע. אני מערבבת גם בתנועה של... בהתחלה זה ממש ממש מגניב, כי הצבע מתחיל להתחבא בתוך הקצפת, ואז לאט לאט הוא יוצא וזה מהמם. אני ממשיכה להרבב בעדינות, עד שכל הקצפת תהיה צבועה בצורה אחידה. אז זה כבר נראה כתום לגמרי, וזה גם נראה אחיד. זה מהמם. כן, זה ממש נראה כתום. ועכשיו אני אומרת את הצהוב, נעשה ביחד. יאללה. אז בואי נשים אותו עם החבר האדומיק. אז אני אשים קצת צבע. נראה לי שהכמות הזאת תספיק. ועכשיו אפשר להתחיל להרבב. וואו, תראי איזה צהוב. זה צהוב זוהר כזה. איזה מגניב. זה יפה כל כך. זה ממש יפה. ואני חושבת זה מוכן. וסיימנו עם הקצפות. וואו. אז יש לנו פה אדום, וטיפה ורדרדי, אבל זה הצבע שאנחנו רוצות. יש לנו פה כתום, מהמם וצהב. שהוא טיפה זוהרי כזה, נכון. מגניב ממש. אז עכשיו אנחנו בעצם רוצות איכשהו שכל הצבעים האלה יתחברו. אז אנחנו לוקחות שקית זילוף ועם צנטר משונן. צנטר זה בעצם מה שעושה לנו את הצורה של הקצפת. יש המון צורות, אנחנו בחרנו במשונן כי זה הכי מזכיר לנו לאהבה. אז בעצם אנחנו לוקחות כף מכל צבע, שמות על שפת הכוס, ונותנות לזה, זה בסדר שזה נוזל. כן, אפשר להשתמש באותה הקף, כי זה בכל מקרה מתערבב. זה בסדר אם זה עולה קצת על ה... מעל הכוס. רגע. טיפה נוריד את זה למטה. יום, זה מתחיל לקבל צורה! וזה מושלם! יאללה, נפתח, נשים עוד טיפה. יאללה. קף מהאדום שנשאר, וקף מהצהוב, וקף אחרונה. יום! יום! ו... יום, יום, זה פשוט מושלם. אוי, שטרוף. יום, יו, זה מגניב. אז יש לנו פה קאפקייק. אתם יכולים להכין קאפקייק, לקנות קאפקייק ב... וניל, סוקולד. לא משנה. מה שאתם רוצים. אז נתחיל. יאללה. טוב, אז דבר ראשון, אנחנו שמות שליכטה קטנה של קצפת. לא באמת יראו אותה, זה רק בשביל שהשברי שוקולד שלנו ידבקו. ועכשיו אנחנו הולכות לפזר את שברי השוקולד שלנו. זה יהיה בעצם הקרושים של המדורה. נכון. מה, תגידי, אספת את הקרושים לבד או עם חברים? את השברי שוקולד אספתי דווקא בעצמי. אז בעצם אנחנו מפזרות את זה בצורה לא ממש ממש מדויקת, זה לא חייב להיות ממש מדויק. אז הנה, נראה לי עוד טיפונת. גם טיפה קטנים, שיהיה לנו שוונצים. הנה, ועכשיו אני אומרת, נשים את הלהבות, שעבדנו עליהם כל כך קשה. נכון. אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות להבה אחת גדולה, או כמה להבות קטנות, זה ממש אפשר להתפרוע. לא, תראי, זה חברי. טוב, רוצה גם לעשות? יאללה. בוא נעשה אחד פה, ליד. יא, ולהבה האחרונה, ביחד. יאללה. נראה כמו מדורה, אבל יש עוד משהו קטנטן שאני רוצה להוסיף. יאללה. אז יש לנו פה מיני מרשמלו וקיסמים. אני חייבת לתרום אחד. גם אני. זה כזה פלאפי. ועכשיו מה שאני עושה זה בעצם אני תוקעת מרשמלו ככה בקיסם שלי, ואני אתקע עוד אחד.
רק בזהירות על האצבעות שלא תדקרו. ועכשיו, מה את אומרת? נתלה אותו ככה על הלהבות שהכנו ועבדו עליהן כל כך קשה? יאללה, אז אני בעצם תוקעת את המרש. יו, זה פשוט מושלם! אז נראה לי שאפשר להגיד... ועכשיו הגיע הזמן למסיבת ל"ג בעומר שלנו, ואנחנו יכולות לשבת סביב המדורה, ויהיה כיף. יא, אני כבר ממש מתרגשת. וכבוד שגם אתם תנסו ותכינו את הקאפקייקס המושלמים שלנו, ומאחלות לכם ל"ג בעומר שמח. אז צ'ינג צ'ינג, גלו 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 גלו, חג שמח! ילדים יקרים, אנו ממליצות להכין את המאכלים בליווי ההורים. צפייה מהנה! שלום לכולם וברוכים הבאים לדוכן של שיה ומור... פי של חגים! והיום נלמד אתכם להכין מנה מושלמת לחג השבועות. ונעשה מסיבה כיפית בדוכן. אז בואו נתחיל! חג שמח שיה, חג שמח מור, וחג שמח לכם! מור, מה את הכי אוהבת בחג השבועות? אני אוהבת את הלבוש החגיגי והלבן. גם אני. מה את הכי אוהבת? אני הכי אוהבת את בגוד הגבינה. ימי. והיום נלמד אתכם להכין... לחמניות פרחניות! הלחמניות שלנו נחות בסלסלה מקושטת לחג. מעוצבות מבחוץ כמו פרחים. ורקות וטעימות מבפנים. ימי! אז מה צריך בשביל להכין 12 לחמניות פרחוניות? 500 גרם קמח, כפית מלח, 3/4 כף שמרים יבשים, כף סוכר, 5 כפות גדושות של גבינה לבנה, 3/4 כוס חלב פושר, 1/4 כוס שמן, וקורצן עגול. אז כל החומרים שלנו כבר כאן, ושנתחיל? יאללה בלגן. טוב, אז דבר ראשון, אנחנו לוקחות קערה גדולה, שעליה יש כבר מסננת, ובתוכה אנחנו נשים וננפה 3.5 כוסות קמח, ואנחנו מנפות את הקמח כדי שלא יהיה גושים ושהוא יהיה חלקלק. ונקי, כמובן. אז בגלל שיש כמות די גדולה של קמח, כי זה מספיק ל-12 לחמניות, משהו בערך, כזה. בערך, 12-15. שזה די הרבה. אז אנחנו בעצם נעזרות בכוס מדידה כדי לשים בתוך המסננת. וני, ככה תופחת תפיחות קטנות, אפשר גם לעשות ככה. זה נראה כמו אבקת סוכר. כן, זה נראה קצת כמו אבקת סוכר. פתאום עליתי על זה. ממש חגיגי, מתאים לשבועות, לבנבן. נכון. לפעמים גם שמנפים יש גושים קטנים, ועם המסננת הם מתפרקים. אז כן, ונהיה לנו פה כבר הר קטן. וופלה. וופלה. עכשיו יש לנו קמח מנופה ונועים וחולוקלק. טוב, אז עכשיו אנחנו הולכות לשים את כל שאר החומרים, ורק בסוף אנחנו מערבבות את זה. לא מערבבים באמצע, רק שופכים הכל ואז מערבבים. כן. אז בואו נתחיל לשפוך מלח. אני לא סגורה על זה אם זה מלח או סוכר, אז בואו ניתם. בהצלחה, זה לפעמים באמת מבלבל. זה מלח. זה מלח, אני די בטוחה שזה מלח. טוב, עכשיו אנחנו נשפוך את המלח. והדבר הבא שנשפוך זה
שמרים. אנחנו משתמשות בשמרים יבשים, אבל יש שמרים גם טריים. השמרים בעצם גורמים לבצק שלנו לטפוח קצת ולעשות אותו יותר פלאפי כזה. אולי כמו שראיתם בעונה של הדוכן של שי ומור בפרק פיצות, הכנו גם בצק של פיצה, והבצק ממש ממש תפח. ממש תפח. אבל פה הבצק שלנו לא יתפח כל כך הרבה, הוא רק יתפח קצת. בעצם כי יש פה עוד כל מיני דברים שקצת מנטרלים את זה שהוא יתפח, אז אני שופכת. ועכשיו אני שופכת גם כף סוכר. אז הוספנו סוכר! ועכשיו אנחנו נוסיף 5 כפות של גבינה לבנה, ולפעמים בשבועות אוהבים גם לאכול מאכלים עם גבינה או מאכלים חלביים, אז זה מתאים לנו למתכון. אז אתם לא חייבים להוסיף גבינה, אפשר גם לעשות את המתכון הזה בלי גבינה לבנה, פשוט לדעתנו זה יותר מוסיף וגם זה מתאים לחג. אז עכשיו אנחנו מוסיפות 3/4 כוס של חלב פושר. כמובן. יו! והדבר האחרון שאנחנו נוסיף זה 1/4 כוס סמן. אז אני שופכת אותו סמן. סמן. גלו גלו גלו. סמן. ועכשיו אנחנו מרעבות. כמובן. שוטפים ידיים. שוטפים ידיים. טוב, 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 טוב. סבון ומים ולקורצף ולקורצף. נכון, כי אנחנו בסופו של דבר אוכלים את זה ולא בא לנו שהידיים שלנו יהיו לא נקיות. נכון. אז בואו נרפא. בלושי. קדימה. גבינה. זה כל כך נעים. אנחנו ממש מלמטה, אנחנו אוספות את כל הקמח ומגרדות אותו בעצם מהתחתית של הקערה. לא משאירים שום גרגיר קמח מאחור. לא משאירים. לא. אנחנו ממש מתחילות להרגיש שהבצק שלנו מתחיל להתגבש. תראו, זה כבר נהיה בצקי. תראו את הבצק היפה שלנו. אז סיימנו ללוש אותו. הוא כבר אחיד. עכשיו אנחנו לוקחות מגבת עם פונפונז. חמודה ביותר. נכון, ואנחנו בעצם מכסות את הבצק שלנו, כי אנחנו שולחות אותו לטפיחה, לבערך 0.5 שעה כזה, והוא לא יתפח הרבה, אבל הוא כן יתפח קצת. עכשיו תראו קסם מה קרה אחרי 30 דקות. הבצק שלנו תפח ויפיר. וואי, הוא פלאפי. פלאפי. אוקיי, מוכנה? בוא נכניס. זה מושלם. לא ממש כדאי לעשות את זה לבצק, אבל אנחנו היינו חייבות. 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 זהו, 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 מספיק, מספיק. אז יש לנו את הבצק הבצקי שלנו. נשאיר אותו פלאפי, שיהיה לנו לחמניות פלאפית. לא למחוץ. נכון, אנחנו בעצם חוצות את הבצק שלנו לשני חרצאים. בבקשה. תודה רבה. בבקשה. הבצק הזה ספציפית, זה סוג אחר של בצק, שהוא בעצם לא נדבק למשטח. כמו שאתם רואים. ואנחנו מתחילות לרדד אותו. אני מעדיפה טיפה-טיפה להתחיל עם הידיים טיפה לשטח, נכון. ועד לעשות עם המערוך. קצת כדי שהוא יקבל צורה ויהיה קצת יותר רך. איזה חמוד. יאללה, אני מתחילה עם המערוך. מרדדות. לא עבה מדי ולא דק מדי, בערך בעובי כזה, אני חושבת, כי זה כן תופח קצת. לכבוד חג השבועות, אנחנו עושות לחמניות בצורה של פרחים כאלה, ואנחנו נראה לכם בעצם 2 דוגמאות לשני סוגים כאלה של פרחים. אני אתחיל לקרוץ עיגולים עם הקורצן של העיגול, כי זה מה שאני צריכה בשביל לחמנייה אחת של פרח. אז אני עושה 1, 2, 3, 4, ו-5. טוב, אז אני גם אקרוץ 5 עיגולים. השיטה שלנו, מה שאנחנו עושות בעצם, במקום להרים עיגול עיגול ושהם יכולים להתקמצ'ש ודברים כאלה, אנחנו פשוט שולפות את הבצק ובעצם את זה נשים בצד. עם זה כמובן אפשר להכין עוד לחמניות, אנחנו פשוט נראה לכם 2 סוגים. אז מה שאני עושה, אני לוקחת את העיגולים שלי ושמה אותם במין שורה כזו, אחד על השני קצת. ככה. אני טיפוש טיפוש לוחצת בקטנה. עכשיו, מה שאני עושה, כדי בעצם ליצור ורד כזה, אני מתחילה מפה ומסובבת ומגלגלת ככה את כל העיגולים. שי בעצם מגלגלת מהאמצע. וואי, זה אנחנו... עכשיו, אחרי שסיימתי, אני טיפה מהדקת את הלמטה ופותחת את עליה הכותרת, ויצא לנו ורד. אז יש לנו פה טאצ'ים אחרונים, אני טיפה מסדרת את זה, בינתיים מור תדגים לנו עוד צורה. אוקיי.
אז אני בעצם גם שמה את העיגולים שלי אחד על השני ככה, ואני עושה את אותה שיטה של שיה, רק של שיה גלגלה מימין לשמאל, ואני הולכת לגלגל משמאל לימין, וזה בעצם יוצא צורה טיפה שונה. כן, נכון. אז אני מגלגלת מהאמצע ותופסת את העיגול הבא. חשוב לתפוס את העיגול הבא כדי שלא בעצם יברח לנו העיגולים. יאה! אז יצא לי דומה לוורד כזה קצת. כן, שלי יצא יותר קצת כמו פרח, ושלך יצא קצת יותר כמו וורד. אבל וורד זה גם פרח. טוב. אז סיימנו להכין את הפרחים שלנו, וזה צריך עכשיו להיכנס לתנור ל-30 דקות ב-180 מעלות. אז נשים על התבניטוש. הנה, יש לנו פה תבנית עם נייר אפייה. ונשים את זה פה. כמובן שאתם תכינו מלא מלא פרחים, אז אפשר למלא יותר משניים בתבנית. ועוד הפעם אנחנו נאמר. לא מתעסקים עם מכשירי חשמל בלי השגחת הורים. נכון. אז זה לתנור. אבל כמו שאתם מכירים אותנו, יש לנו לחמניות שנאפו מראש, ותראו איזה יפה. וואו, והריח אימאלה. יואו, תקשיבו, זה ריח ממש טוב. ממש טוב. ונראה לי זה גם מה זה טעים. וואי, זה בא לי פשוט כבר לתת בזה ביס. אבל צריך לחכות למסיבה. כמובן. אז נראה לי שאפשר להגיד בואה! ועכשיו הגיע הזמן למסיבת השבועות שלנו. מקוות שגם אתם תנסו ותכינו את הלחמניות הפרחוניות. אנחנו מאחלות לכם חג שבועות שמח. אז צ'ינג צ'ינג, גלו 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 גלו, חג שמח! Nick Jr.